מה מעורר בך המקום הזה? תקופה קשה שעברנו. תקופה קשה, ופתאום העץ נראה לי קטן נורא. לא יודעת, אז הוא היה גבוה, לדעתי יותר גבוה, יותר גדול. עכשיו פתאום הוא נראה לי קטן. לא יודעת. אבל אני הסרתי תלות, אני חושבת שמוטקה היה מהחיש, אני מהפלמח והוא מהחיש היה. שהורדנו תלות ואנחנו רואים את הדבר הקטן הזה. גבעת העץ, קראו לזה. מלווה השיירות, הנה, התורה פלמח. הסרטון הזה אז מיועד לכם, למועצה האזורית גוש עציון, לעמותת התיירות גוש עציון, למשרד התיירות, למשרד החקלאות ופיתוח הכפר, לא יודעת מה, לכל מי שהחליט על הדבר הזה. בשבילי, ביתה של נעמי עורב שלחמה כאן, זו פשוט חרפה שאתם לא השארתם את הסלעים שהיו כאן, שהנציחו את הלוחמים שלחמו על גוש עציון. זה שטוב לי כשאני באה הנה, ורע לי, טוב לי ורע לי. לא יודעת איך להגיד את זה. אני אוהבת לבוא הנה. מה זה להנה? לגוש, לכפר עציון, וזה לא טוב לי. זה שני הדברים ביחד. והיא קשה לי. ואני רואה את הוקף המוכתר ממול. שם זה היה בית הקברות. אני לא יודעת איפה עכשיו איפה בית הקברות.